אחר צהריים טובים. לפני למעלה מחמישה חודשים יצאנו למלחמה צודקת מאין כמותה. מאז אוגדה 98 נמצאת במלחמה, ולמעלה מ-100 ימים בלחימה בח'אן יונס. האוגדה על כל כוחותיה ביצעה ומבצעת בלחימה תימון סימולטני על ותת-קרקעי. אנו משמידים אויב ותשתיות טרור בעל ובתת קרקע, ומגיעים למערכים הטקטיים והאסטרטגיים ביותר בח'אן יונס. אנו מצליחים להשמיד ולשלול לארגון הטרור חמאס את מערכי הלחימה שלו, בהם הושקעו שנים של עבודה וכסף רב. ובניהם המערכים בהם מחבלי חמאס התכוננו למלחמה. אותם מערכים אותרו והושמדו תחת המגן האנושי של האוכלוסייה הפלסטינית. במהלך הלחימה, אוגדה 98 נלחמה ונלחמת במרחבי האבסנים, הקררות, בני סוילה, מחנה הפליטים בח'אן יונס, שכונת חמד, ופנינו להמשך קצב ורצף התקפות במרחבים נוספים בדרום רצועת עזה. עד כה לוחמי האוגדה השמידו למעלה מ-3,500 מחבלים ועצרו למעלה מ-1,500 מחבלים. השמדת כ-70% מהמחבלים בחטיבת ח'אן יונס התאפשרה הודות לתימון עצים ותחבולני. השמדת תשתיות חמאס בח'אן יונס, ביניהן מוצבים, מתקני אימונים, מערכי תצפית ויכולת תקשורת, אמצעי לחימה רבים, משגרים ומאגרי תמ"ס, יכולות הייצור של תמ"ס ואמל"ח ורשת המנהרות במרחב. מעל 100 ימים שמפקדי חטיבת ח'אן יונס ובכירי חמאס במנוסה ועושים טעויות. הלחימה במחנה הפליטים בח'אן יונס התאפיינה באויב רב המבוצר במערכי לחימה, בבניינים ובשכונות צפופות שמהוות אתגר לכוחותינו. חטיבות האוגדה, הלוחמים והמפקדים נדרשים להילחם באופן משולב, המביא לידי ביטוי את יכולותיהם ואת שילוב היכולות והשותפות עם חיל האוויר, חיל הים, מערך האש היבשתית, יחידות מיוחדות שנלחמות איתנו כתף אל כתף, שירות הביטחון הכללי וגופי הביטחון הנוספים. בלחימה המאתגרת אנו מבצעים תהליכי למידה שיוצרים דפוסי פעולה שונים ומשתנים יום ביומו. להפתעת האויב, תוך השמדתו באפקטיביות ובאופן הבטוח ביותר לכוחות. העמידה במשימה היא השיקול הראשון בכל החלטה, וביטחון כוחותינו הינו שיקול מרכזי בכל החלטה מבצעית בשדה הקרב. אוגדה 98 מבצעת מהלכי לחימה מפתיעים, תוך כדי כיתור המרחב באופן מהיר ומפתיע, ללא התראה מראש. במחנה הפליטים, לדוגמה, הגענו בלילה אחד למרכז המחנה ועצרנו למעלה מ-1,000 מחבלים שהניבו מודיעין איכותי להמשך הלחימה. ממחנה הפליטים התפנו כרבע מיליון תושבים. מפקדי ולוחמי צה"ל פיתחו שיטות לחימה מדויקות על מנת להימנע ככל הניתן מפגיעה בבלתי מעורבים ולסייע להם לצאת ממרחב הלחימה. בהמשך, כוחות אוגדה 98 ביצעו פעולות מדויקות בבתי החולים נאצר ואל-עמל, ששימשו את מחבלי החמאס כבסיסי טרור וכערי מקלט. בבתי החולים נעצרו למעלה מ-300 מחבלים, וביניהם מחבלים שהשתתפו במתקפה הרצחנית ב-7 באוקטובר. המחבלים מנסים לנצל בכל הזדמנות באופן ציני ורצחני את הערכים שלנו בלחימה ואת העמידה שלנו בדיני המלחמה הבינלאומיים. גם בפעולות אלו עשינו הכל להימנע בפגיעה באוכלוסייה בלתי מעורבת. אנו נאמנים לצדקת דרכנו כמדינה יהודית ודמוקרטית, ושומרים על ערכינו רק למעננו ולא למען האויבים שלנו. בפעולות אלו ובכל הפעולה הקרקעית שלנו בח'אן יונס אנו מוכיחים אין יותר ערי מקלט בח'אן יונס. נגיע לכל מקום בעל ובתת קרקע. יש לנו סבלנות ונחישות. השבוע חווינו את אחד השבועות העצימים ביותר בלחימה שלנו מתחילת התמרון בשכונת חמד. כוחות אוגדה 98, חטיבה 7, 84, 828 ועוצבת הקומנדו
פשטו על כ-120 תשתיות טרור, רובן רבי קומות. וכ-95% מתוכן נמצאו אמצעי לחימה, מלכודים ומטענים. וחוסלו למעלה מ-100 מחבלים. גם בשבוע הזה המחבלים נוכחו לדעת, המפגש עם לוחמינו נגמר בתוצאה מוחצת. בשכונה זו בוצעו למעלה מ-160 תקיפות אוויריות, בצמידות ושותפות מלאה עם חיל האוויר במרחב צפוף ובנוי. שיטת הלחימה של צמידות היבשה וחיל האוויר היא בהיקף שלא נראה כמותו, בעוצמתו ובאופיו, בכל המלחמות. צבאות העולם מגיעים ללמוד מאיתנו על צמידות הפעלת האש בין כוחות האוויר והיבשה. ראשון הלוחמים ועד אחרון המפקדים בעזה רואים ושומעים את כלי הטיס חגים מעליהם בכל זמן נתון. בלחימה התת-קרקעית אנו כל יום מתקדמים עשרות מטרים מתחת לקרקע. השמדנו למעלה מ-15 מתחמים תת-קרקעיים שמורכבים מכ-25 קילומטרים אסטרטגיים של חמאס בח'אן יונס, בהם שהו בכירי חמאס והוחזקו חטופים. מדובר בעשרות קילומטרים של תשתיות תת-קרקעיות ממולכדות עם דלתות סתרים ודלתות הדף, ובהם מחבלים שערבו לכוחותינו. הטיפול בתת-קרקע ממשיך בכל עת. מחבלי חמאס שנחקרים מצביעים על פירי מנהרות, התימון חושף עוד מנהרות, ואנו מבצעים פעולות ממוקדות וקטלניות להשמדת התת-קרקע תוך שמירה על ביטחון כוחותינו. במלחמה זו, אנשי המילואים הוכיחו במעשים, החל מהשבעה באוקטובר, כי הם העוצמה שלנו כאזרחים וכצבא. עוצמת אנשי המילואים היא מדבקת, והם ראויים להערכה על גבורתם והקרבתם. אנשי המילואים הקיזו דמם למעננו, וכעת אנו כחברה חווים להם חוב גדול. אנו לא יכולים להילחם ולהגן בלעדיהם. אנו במלחמה ובלחימה ממושכת, שיטתית ויסודית, ובפעולה ארוכה בח'אן יונס. תוך כדי לחימתנו, אנו מתכננים תוכניות נוספות להמשך הפעולה בדרום רצועת עזה, ומחזקים את המוכנות שלנו למלחמה בחזית הצפונית ובכל מקום שנידרש אליו. דובר רבות על רלוונטיות התמרון, ואני מאמין שלא נותר מקום לספק. התמרון היבשתי רלוונטי, עוצמתי וכשיר. לקחנו את התמרון צעד קדימה בעולמות המלחמה, ונדע ללמוד, להשתפר ולבצע את ההתאמות לכל זירה. התמרון הוכיח את עצמו, ובמקום הבא בו נצטרך לתמרן, נדע לעשות זאת בצורה תחבולנית, מפתיעה וטובה יותר. הלחימה העיקשת, זאת מתבצעת תחת ציווי להשיב את החטופים הביתה. הם המצפן שלנו, הם בליבי, ובליבו של כל לוחם וכל מפקד שנמצא בשטח. גם אם הסיכון גדול, כל הזדמנות אמיתית שתהיה לנו להשיב חטופה או חטוף הביתה, ננצל אותה. לא נרפה עד שכולם ישובו הביתה. לאזרחי המדינה אומר, אנו במלחמה. גבורתם של הלוחמים והחיילים שיום יום יוצאים למשימות מורכבות ומנצחים בהם, ברורה ונגזרת מתוך החינוך והערכים שהם יונקים מבתיהם. אנו ממשיכים בנחישות ובסבלנות ובצניעות לעבוד קשה כל יום בכדי להחזיר את הביטחון לתושבי המדינה, לעוטף עזה, להחזיר את החטופים ולנצח. אני מבקש בהזדמנות הזאת לפנות למנהיגים שלנו מכל הצדדים, ואני מקווה שיוכלו למצוא זמן להקשיב לליבו של לוחם. לליבו של לוחם שנלחם מהשביעי לאוקטובר ביום שבת הארור, ומאז לא הפסקתי להילחם.
מאז לא הפסקתי לשלוח לוחמים וללכת איתם לעבר האש. אנחנו נלחמים, אנחנו לא מתעייפים, אנחנו נחושים, נחושים לנצח. נחושים להביא הביתה את החטופים, בין אם באופן ישיר או עקיף. אנחנו נחושים להמשיך בכל דרך שנצטרך, על מנת להחזיר את הביטחון למדינה, למדינת ישראל ולאזרחיה. אל תדאגו, אנחנו אנשי הצבא, המפקדים והלוחמים, לקחנו בעבר, לוקחים בהווה, וניקח בעתיד אחריות על כל מעשינו. לא נברח כמו שאנו לא בורחים מהאש. לא נברח מאחריות. אנו מרכינים ראש לנוכח הכישלון המהדהד שלנו בשביעי לאוקטובר, אך בד בבד מובילים קדימה, מבצעים פעולות מבצעיות ברמה הגבוהה ביותר, שומרים על ערכינו למעננו ולא למען אויבינו, ומשיגים הישגים רבים בשדה הקרב. אבל אתם חייבים להיות ראויים לנו. אתם חייבים להיות ראויים לאותם לוחמים שקיפחו את חייהם. אתם חייבים להיות ראויים לאותם אנשי המילואים שלא עניין אותם מאיזה צד הם, ונלחמו ונלחמים זה לצד זה. תוודאו שכולם לוקחים חלק. אתם חייבים לוודא שלא נחזור לשישי לאוקטובר, ושכל המאמץ והקורבן לא היה לשווא. את זה תשימו לעצמכם טוב טוב בראש, בכל יום, בכל שעה. מדם ליבו של לוחם, אני מבקש מכם להיות ביחד, מאוחדים, לדחוק את הקיצון ולאמץ את הביחד. תמצאו את הביחד והמחבר. אנחנו בשדה הקרב מצאנו אותו ולא מתכוונים לוותר עליו. Make it worth. תעשו שזה יהיה שווה. תודה.